אזרחים סובייטים. בברית המועצות מה התקיימו? קרבות גבורה, כמו המצור על סטלינגרד, המצור על לנינגרד, קרב הטנקים הגדול בהיסטוריה, קרוסק, בה השתתפו קרוב ל-6,000 טנקים ורכבים משוריינים. גם שם, גם בלנינגרד, גם בסטלינגרד, למרות הקורבנות, למרות הקשיים, הדגל האדום הונף בסוף המערכה, כפי שהדגל האדום הונף לפני 70 שנה על שמי או תחת שמי ברלין. אני רוצה להזמין, להניח זרי פרחים לנציגים של גופים שונים, קבוצות שונות, ערים שונות, ואני אתחיל ברשימה, וסליחה אם אני שוכח מישהו, נתקן את זה בהמשך. קודם כל, הזר של תרועת הידידות עם העמים. הזר של המפלגה הקומוניסטית הישראלית, מק"י. הזר של החזית הדמוקרטית לשלום ולשוויון, חד"ש. הזר של ארגון, החזית הדמוקרטית יחד עם מזכיר החזית החבר איימן עודה. הזר של בנקי, ברית הנוער הקומוניסטית הישראלית. חבר הפעל בדניה, חבר ההנהגה. ארגון הבוגרים במוסדות להשכלה גבוהה בברית המועצות. פעילים מתל אביב. כפי שאתם רואים, תל אביב תמיד שונים, זה לא זר. פעילים מיפו. איפה יפו, חברים? חברות וחברים מחיפה! חברות וחברים מיפו וגליל המערבי, מחוז עכו של המפלגה הקומוניסטית הישראלית. ירושלים,
נצרת! עוד השלום! סכנין! ותודה רבה על מניחי הזרים. אנחנו נעבור לכמה מהחברות והחברים באום אל-פחם.